שלום, קיבלתי פנייה מלקוח, לקוח, איזה לקוח? מגולש, שכתב לי, למה אני לא שוטף את הירק? אחרי שהסברתי לו, הוא טען, אבל אני מקבל את זה, שהוא פשוט ראה את הגומייה, וזה שיטה בו. כאשר אני קונה ירק, פעם הייתי שוטף בטבילה, ממלא, טובל, אבל בגלל איכות הירודה מאוד של אוגדני הירק ובפרט כוסברה זר כזה עולה 3 שקלים, אני מבזבז 20 שקל על שטיפה. מדוע? כי אחרי שאני שוטט אני גם פולה את כל הדברים היפים האלה, ובוודאי עשבים שוטים אחרים שמשום מה הם מוצאים את דרכם לאוגדנים האלה, ובפרט, עוד הפעם, נכון, הוסברה. מלא מים, הרונדה מסננת, מסננת בצד, אוגדים אחד אחד, ככה בדיוק עושים אותו אורך. עכשיו את זה אני לא זורק, אני הולך להחמיץ. מפפונים, אז אני אשתמש בגבעולים לתחמיץ, אפשר גם לקצות את זה מאוד מאוד דק, וזה לא רע בתור קראנץ' לברוד מזה. כאן יש לי בזליקום, וזאת השטיפה השנייה שלו. איך נראית איכות המים, זה לדעת, אין לו צורך בשטיפה נוספת. לא לשטוף אותו בצורה, זאת אומרת, לא לנער אותו יותר על המידה, כי זה פוגם ביופיים של העלים. לא נורא, עוד לא שטפתי. שטיפה אחרונה, בתקווה, ואז אני מכניס אותו בתוך מייבש עלים, ו... עורץ מגבות, עוטף במגבות, נותן לו להסתפק. אוקיי, זה מייבש. העלים של הבזליקום. מה אני הולך לעשות איתם? לזניה. זה נראה. יש מים. זהו, העלים עוד לחים, אבל ללא מים. עכשיו זה הולך בין שתי מגבות, כמה שעות, המגבות תספוגנה את הרטיבות והעלים יהיו יבשים, כך הם ישמרו הרבה הרבה יותר טוב גם במקרר. כמו שאמרתי, תוך האובדן גם כאלה שהם לא יפים, מוצאים את דרכם החוצה. אני אהיה לשימוש בתחינה, אני אקח אותם ולא בינם פח. עוד פטרוזיליה לא אסתטית שהיא בטח מוצאת עצמה לפח. דבר כזה. שלב הבא, אני לא זורק אותם, משתמש. אמרתי, בתחמיץ אני אשים, במרק, ואוגדן, אני ממש חובק אותו חזק מאוד, שיקל לי אחר כך על החיתוך. יפה. רחוץ, לא שטוף. יש עוד. אלה כבר גבעולים יותר דקים, נעשה לזה אוגדן אחר. טוב, רואים כמה שמיים מזוהמים. יש עוד פטרוזיליה, פשוט אי אפשר לאגוד אותה, לאגוד אוגדן.
החזירים של פטרוזיליה. יש עוד נקודה אחת, שזאת לא פטרוזיליה אחידה בסוגה. יש פה המון סוגים מעורבבים, יש פה פטרוזיליה עם גבעול בודד, יש פה פטרוזיליה שמתחילה עם תלת גבעול, יש פה פטרוזיליה עם גזע מאוד קשה, ויש פטרוזיליה שנראית כמו חיצים. בקיצר, הכל מעורבב פה כמו קצ'קיאדה. נשפוך את ה... ולמטה, מה הולך מבחינתך לכלוך. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, אני ארים את כל הנאצ'ים. נשפוך ביד למטה, ואז אני אשפוך את הפטרוזיליה בטבילה. הכבדה של המים תגרוף את הלכלוך. מה שהתכוונתי, הגזע הזה, איפה אתה? פה, הנה. אופה, נראה קצת, סיכו לי, רגע. זהו. ויו. הגבעול הזה ממש כמו אבן. זה כמובן, אין מה לעשות עם זה. או, הנה. פטרוזיליה שנראית כמו חיצים. והגבעול שלה הוא פשוט גזע, זה כבר לא גבעול. לכן כל זה, למורת רוחי ולצערי, שזה כמעט אוגדן שלם לפח. זהו, עכשיו אפשר לאכול באוגדן. למים להינגר ולמייבש עלים. אוגדן הבא, כוסברה. ירק מאוד עדין, עובר בתוכו בדרך כלל הרבה לכלוך. רואים? כל הצהוב? וזה עוד המעט שבמעט. לעומת הכוסברה הזאת, מישהו יודע מה זה? נתעיינים טובים יותר. מה שרק אפשר דוחפים לנו. עוד מי. זהו. הצלחתי ללקט איזה אוגדן. מכל מה שהיה בזר. נשאר לך. תחשבו מה עלות המים ומה עלות החומר הנזרח לפח. ותבינו למה במסעדות מייקרים את הסלטים. נרים להינגר ונייבש את העלים. שלושת האוגדנים בפנים, שתי פטרוזיליה, אחת כוסברה, ונגיד את המים. זהו. מפה לחיתוך. למרות שהדגמתי לו פעם חיתוך, נראה עוד הפעם. עכשיו אנחנו עוסקים בשטיפה והכנה של ירק לשימוש. אני גולל אותו, מה שקרה בעברית, שיחה לאלומה.
עוצר עם הסכין, סובב. הגבעולים, כמו שאמרתי, אני עושה בהם שימוש. אחמיץ מלפפונים, גבעולים לצנצנת, להתראות.